שלום לכל תלמידי איזי ווי לפניי עוד שאלה יפה יש לי כאן ארבעה סרטוטים ושואלים אותי באיזה מהסרטוטים הבאים כל הנקודות נמצאות בשטח הכאה מכמות x גדול מ-y אז אין לי ברירה אני פשוט אאלץ להגיע אל תוך התשובות ולנסות למצוא באמת באיזה מה... מהמקרים x תמיד יהיה גדול מ-y בואו נתחיל אני אלך קודם כל לתשובה הראשונה כבר כאן אני יכול לזהות בתשובה הראשונה שציר ה-Y נמצא בחלק החיובי שלו בתוך החלק השחור למה זה מעניין אותי? אני יודע כמובן שכשעל ציר ה-Y X שווה ל-0 כלומר, אם כש-X שווה ל-0 החלק החיובי של ציר ה-Y נמצא בחלק, בתוך השרטוט, בתוך החלק השחור אז כמובן שגם Y שווה אינסוף יכול להיות כאן ומכאן שהתשובה הזאת נפסלת על אותו משקל, אני ניגש לתשובה מספר 2 ופוסל אותה כי אני גם פה רואה שכשx שווה 0, החלק החיובי של ציר ה-y נמצא בתוך השרטוט לכן גם פה, y יכול להיות גדול מ-x בחלק מהמקרים נשארתי עם 3 ו-4, אני הולך לתשובה 3 ואני קצת מסתבך, קצת קשה לפסול אותה אז אני ניגש לתשובה 4 ואני אנסה לפסול אותה כי יכול להיות שתשובה 3 היא נכונה כשאני הולך לתשובה 4, אמנם החלק החיובי של ציר ה-Y לא נמצא בחלק השחור, אך מה שאני כן רואה זה שהחלק השלילי של ציר ה-X נמצא בתוך החלק השחור. השטח הכה כמובן. אני גם רואה שמספרים שנמצאים פה, ערך ה-Y שלהם גדול יותר מ-0 כלומר, אני יודע ש-X הוא קטן מ-0 פה, אבל עדיין אני רואה פה חלקים חיוביים של Y. לכן Y בהכרח יהיה גדול יותר פה ונשארתי עם תשובה 3 שיהיה כן התשובה שלי